שלום, עודי מחברת MRC. היום אנחנו נדבר על שייקר אינקובטור LOM-400. השייקר הזה, כפי שניתן לראות, הוא נע על גלגלים. אפשר לנהל אותו ממקום למקום, ולאחר מכן אפשר לקבע אותו בעזרת הרגליים הקבועות. לשייקר יש פתח שירות כאן, זו גישה נוחה לשירות. יש לו מערכת בקרה ברורה, שמכילה בקר טמפרטורה, בקר מהירות, מתג הפעלה, מתג חירור, מתג לשקר ומתג לתאורה. אפשר לראות שיש לו חלונות ביקורת, שאפשר לראות את מצב השייקר. ברגע פתיחת המכסה שקר נעצר, יש מנגנון בטיחות עם לחצן בטיחות שנמצא כאן, שמפסיק את פעולת השקר. יש לנו תאורה, יש מעברי צרקולציה לפיזור אחיד של הטמפרטורה, ויש לנו גשש מסוג PT100 שהוא גשש מאוד מאוד מדויק. כאשר בטמפרטורה אפשר לדייק ברמה של עשיריות המעלה. הפעלה של בקר הטמפרטורה היא מאוד מאוד פשוטה, סך הכל אנחנו צריכים לשנות את הטמפרטורה בעזרת חץ מעלה ומטה, כאשר טווח טמפרטורות 0 עד 70 מעלות, בקר של השקשוק, בקר דיגיטלי. יש לנו מספר מצבי עבודה, מצב עבודה רגיל שבו אנחנו קובעים את המהירות והמהירות נשארת שם כל הזמן, מצב עבודה שני בעזרת טיימר, אפשר לקבוע 99 שעות של עבודה, ומוד שלישי, מוד של תכנות, שבו אפשר לקבוע תוכנית אחת עם 9 סיגמנטים, שתוך כדי הסיגמנטים אפשר לשנות גם את המהירות, גם את כיוון הסיבוב וגם את הזמן. כאמור, זה האינקובטור שייקר LOM-400.